טוב, היום אני אחרוג ממנהגי על לדבר על מדינת ישראל, מדיניות, ערבים, יהודים, דת ואלוהים, ואני מדבר על נושא מאוד אקטואלי, וזה פרשת הרוגלות. אמ, אין לי מידע, כמו שיש לאבי וייס או לאלי ציפורי, על איך הופעלו הרוגלות האלה על ידי המשטרה או על ידי השב"כ, אבל יש לי היגיון בריא. ואני יכול להגיד לכם שמי שפיתח את הרוגלות האלה, והרוגלות הראשונות פותחו בחיפה, יכל בתהליך הפיתוח לחדור לטלפונים של אנשים. עכשיו, ההיגיון אומר שאנשים, חברה מסודרת שמפתחת רוגלות, ייקחו איזשהו טלפון, יתקינו עליו תוכנות, ייקחו את התוכנת רוגלה ויפרצו לאותו טלפון. אבל אני מכיר את האנוש. למה שיפרצו רק לטלפון הזה אם יכולים לפרוץ להיא? כי פתאום הכלי הזה בידיים שלהם. זאת אומרת, הרוגלה הזאת, לפני שהיא הפכה להיות בשימוש המשטרה, ולפני שהיא הפכה להיות בשימוש השב"כ, היא קודם כל הייתה בידיים של המפתחים. עכשיו תדמיינו לכם את עצמכם. יש לו בידיים שלכם כלי, אתם יכולים לפרוץ למי שאתם רוצים, מתי שאתם רוצים, אתם בכלל חברה בפיתוח. וכמה אנשים לדעתכם, החבר'ה האלה בחברה הזאת, ב-NSO, פרטיים, פרצו ככה בשביל הכיף. וכמה בחורות פרצו בשביל הכיף. עכשיו, כדי שתבינו מה הרוגלות האלה יודעות לעשות, שתבינו באיזה רמה הרוגלות האלה פועלות. הרוגלות האלה יודעות להיכנס לטלפון שלך, להעתיק את כל הסיסמאות שלך, להתחזות בשמך בכל הרשתות החברתיות, ולהפעיל מה שהם רוצים בתוך הרשת החברתית שלך. פייסבוק, הם מחליטים מי פתאום לא יהיה חבר שלך. מה הבעיה? יש להם את כל אישורי כניסה לטלפון שלך, אז יש להם את הכל. יכולים לנפות לך חברים, יכולים להתחזות בשמך, יכולים לענות בשמך, יכולים לשלוח הודעות בשמך, יכולים למנוע מהודעות להיכנס אליך, יכולים למנוע משיחות טלפון להיכנס אליך, יכולים לנטר את כל ההודעות שלך שיוצאות ונכנסות, ולשלוט בהן. וזה בשלב הראשוני, שזה עוד בידיים פרטיות. עכשיו זה מגיע לשב"כ, שהגיוני שיהיה לשב"כ את היכולת הזאת. אבל אז זה מגיע למשטרה, ואנחנו יודעים כבר מהפרסומים, ש110,000 אנשים בישראל הודבקו ברוגלות האלה. וגם אם אני רוצה באמת להגיד שלא מאמין שהמשטרה עברה על החוק, המשטרה בנויה מבני אדם, ולבני אדם יש נטיות, מה לעשות? מדי פעם איזה שוטר רצה להיכנס לגברת ההיא לטלפון, או איזה שוטרת רצתה להיכנס לבוס שלה לשעבר. הרבה סגירת חשבונות היה מתחת לפני השטח, כי פתאום יש פה כלי שכביכול אף אחד לא יעלה עליו. עכשיו תדמיינו לכם בראש, תמחקו את נושא הרוגלות. דמיינו לכם בראש שהרוגלה היא לא כלי אינטרנטי, היא אקדח שקוף. אקדח חדש שהמציאו שהוא שקוף. ואתה יכול ללכת ולראות באנשים עם אקדח שקוף שאף אחד לא יראה מי ירה באקדח הזה. כמה אנשים לדעתכם ימותו עד שיעלו עליכם? אז אני אומר לכם, קודם כל בגלל הוודאות שיש עכשיו, בגלל המשפט שהסתיים בארצות הברית, כי בארצות הברית משפטים מסתיימים, לא כמו אצלנו שהם מתחילים בדור א' ונגמרים בדור ב'. ו-NSO הפסידו במשפט, או מי שהחברה שירשה את NSO והועמדה למשפט. הם הפסידו למטה. פייסבוק בעצם, שהם המחזיקים, אם אני לא טועה, של וואטסאפ. והם הפסידו במשפט 168 מיליון דולר על שבועיים שהם חדרו לרוגלות. ואנחנו מדברים על רוגלות שפעילות יותר מ3 שנים, אם לא הרבה יותר.
אז אני אומר לכם שמה שאתם הולכים לגלות, בקנה מידה של התקפה כנגד האנושות, זה מה שקרה פה. נכון, יש כאלה שרק הציצו להם בדואר נכנס, ויש כאלה שרק הציצו להם בוואטסאפ. אבל אני יכול להגיד לכם שיש אנשים שפשוט התעללו בהם. פשוט התעללו בהם. עכשיו, אני לא יודע עכשיו אם זה ידיים פרטיות עשו את ההתעללות, האם השב"כ עשה את ההתעללות, האם המשטרה עשתה את ההתעללות. דבר אחד אני יכול להגיד לכם בוודאות, מי ששתל את היועצת המשפטית לממשלה, זו הייתה החדירה הכי גדולה למדינת ישראל. כי היא זאת שמגנה על הפשע הזה. בין אם היא מבינה את זה ובין אם היא לא מבינה את זה, היא שותפה לפשע חמור. פשע חמור, אני אומר לכם. מה שיחשף פה זה פשעים נוראים. כלי רוגלה שיכול לעצור פשיעה, יכול לתפוס גנבים, יכול לתפוס רוצחים, הפך להיות לכלי פשע חסר תקדים במדינת ישראל. אז תהיו מוכנים, כי מה שאתם הולכים לגלות, ואני אומר לכם את זה בתור בן אדם שאני יודע שחדרו לו לטלפון, לפייסבוק, לוואטסאפ, לטלגרם, למה שאתם לא רוצים שאפשר לחדור, למייל. ואני לא אספר לכם את כל הסיפור, אני רק נותן לכם את הרמזים כדי להבין. הרי זה בני אנוש פה. אתם יודעים טוב מאוד מה קורה אם נותנים כלים בידיים של בני אנוש. הבושה הגדולה היא שהכלים האלה הופעלו תחת שירות הביטחון הכללי, תחת משטרת ישראל, תחת היועצת המשפטית לממשלה. ואני אומר לאותם אנשים ששותפים לפשע הזה, זה הזמן. זה הזמן להיות עד בדינה. זה הדרך היחידה החוצה. ואני אומר לכם, יהיה פקק בכניסה ל-433. פקק יהיה. כי כל מי שמעורב בפרשה הזאת, ויודע שהפרשה הזאת הולכת להתפוצץ, אין לו לאן לברוח. אין לו בעולם לאן לברוח. רק להיות עד מדינה. ואני רוצה להגיד מקרב לב, באמת, תודה למי שעושה יומם ולילה לחשוף את הפרשה הזאת. כי אין לכם מושג מה אתם תגלו. אז תודה. מכל הלב.